בלי ראש, כנראה שהוא ברח לכיוון הגדר. הוא ברח והם רדפו אחריו, הורידו לו את הראש. נכנסנו לבית, הם יושבו ואוכלו בזמן שהם התפללו, הוציאו עין אחד לאבא, האבא כפות, האבא ואמא כפותים מאחורה, מולם שתי ילדים שיושבים, האבא עם עין אחת בחוץ, האמא שד אחד הם הורידו, הילד, ילד בן 7, הורידו לו כמה אצבעות, הילדה, הכף רגל, הורידו לה, הם פתחו שולחן באמצע והם אוכלו. אתה מבין מה זה? זה פשוט לא יאומן מה שאומר. שתי דקות אחר כך, אישה בהיריון, פתחו לה את הבטן, פשוט פתחו לה, והתינוק עדיין בפנים עם סכין. לקחו את זה, ואחרי זה יראו לה מאחורה. ילדים 10 ו10, ידיים מאחורה, אפילו לא ירועים, שרפו אותם בחיים. עשו מהם פייל, עשו מהם ערימה, 2 ערימות.